אהלן, היום אני רוצה להראות לכם איך עושים אפקט של טקסט שנכתב בעזרת גיר באילוסטרייטור. אפקט מאוד פשוט אבל גם מאוד יפה. קודם כל נעשה טקסט כלשהו, נבחר פונט עבה כדי שאנחנו נצטרך שיהיה נוכחות כלשהי לטקסט. אולי אפשר יהיה לשחק כמובן עם הטיפוגרפיה, אז נעשה קצת Outline, נסדר את הטקסט אולי יפה יותר. תנסו לתת לטקסט איזה סוג של, זה נקרא סניר, אבל כאילו עיוות לאיזשהו כיוון, כאילו זה נכתב בעזרת יד ואף אחד לא רושם ישר. ועכשיו נשכפל את הטקסט לפעמיים. לקופיה הראשון אנחנו פשוט נעשה fill לנן, ואת הסטרוק נעשה בלבן כי גירו לבן, ואת ה... אמנם זה נראה קצת כאילו זה נכתב בעזרת גיר אבל עדיין לא, אז נשנה את הסטרוק. יש לכם כמה סטרוקים באילוסטרייטור, הראשון זה הבייסיקס ואז יהיה לכם כזה צ'רקול, הוא באמת מתאים, אבל אם אתם תרצו אפשר לשחק בעוד בארטיסטיקס, יש לכם פה צ'לק, פנסל, יש לכם כמה אפשרויות שאתם יכולים, אבל לדעתי הכי יפה זה הבסיסי יותר שהוא נמצא כאן. לאחר ועשינו את הסטרוק לצ'רק ושנינו אותו, עכשיו זה נראה הרבה יותר דומה לצ'ורק, אבל זה נראה קצת עבה כזה ומאונדס מדי, אז אפשר לשנות איך הסטרוק עובד פה בפאנל הזה. לדעתי הפרופיל הראשון הוא נראה סבבה לגמרי. וכדי להשלים את האפקט אנחנו נלך לקופי השני שלנו, נשנה את הפיל ללבן, נלך לאפקט Stylize, Scrabble, ובעיקרון פה זה עניין של טעם. אתם יכולים לשנות איך וכמה יהיה לכם קשקושים. בסטרוק וייד אתם משנים את העובי של הקשקושים, אל תלכו הרבה מדי, זה לא יראה טוב, תלכו משהו סביבות ה-1 או 2, ל-0.2. אוקיי, ועכשיו פשוט תלבישו את הקופי הזה על הקופי הראשון שלכם, ועכשיו יש לכם טקסט שנראה כאילו נכתב על ידי גיר, וזה גם היה מאוד מגניב. מקווה שלמדתם משהו חדש ונתרגש פעם הבאה.